מוזיקה זה גלגלת גלגלגלגלת ילד מכין בסלון שיעורים בהיסטוריה הוא לא שומע צלצול פעמון בא בשעה שהתונה פולשת לטרויה אבא נכנס עם קופסת הוגיו ואיתו אמא לאבא סודות על האוזן לוחשת ילד שומע קטעים בשיחה לאלכסנדר מוקדום יש את חצי היבשת אבא אומר שחצי המשכורת הלכה ובתוך הדפים של הזמן שעבד אנשים נגמרים ברגע אחד אימפריות נופלות כל הדברים מסתדרו, כך אבא מרגיע. אמא עכשיו משיבה בחיוך. חייל האימפריה אל קצה היבשת מגיע. ילד נרדם וחולם על קרבות שהיו והלוואי שכבר לא יהיו. ובתוך הדפים של הזמן שעבד אנשים נגמרים רגע אחד אימפריות בתוך הדפים של הזמן שעבד אנשים נגמרים ברגע אחד אימפריות נופלות דן תורן לייב.